הו הו! נראה שהלוח השנה שוב סובב אותנו לעונה המיוחדת הזו בשנה. זה הזמן הנפלא שבו שמחה ממלאת את האוויר ודברים טובים מחכים בכל פינה. בואו נראה. מה הדבר הראשון ברשימת המשאלות השנה? זה מברידר קר. בואו נתחיל. בשם סנטה קלאוס, אנו שולחים ברכות לכל המעריצים והמשתמשים של מוצרי ברידר קר בכל רחבי העולם. ברידר קר, אתם מדהימים. בשם מותג ברידר קר, אני, סנטה קלאוס, מאחל לכל המעריצים והמשתמשים של מוצרי ברידר קר ברחבי העולם מזל טוב, בריאות טובה, ושאלוהים יברך אתכם. חג מולד שמח, חנוכה שמח, כוון זה שמח. שנה טובה 2025 ושנה סינית טובה 2025. מי ייתן והעונה החגיגית הזאת תביא חום ושמחה לכם ולחיות המחמד האהובות שלכם. עם אהבה ואיחולים חמים מכל צוות ברידר קר. אהבה בכל מקום, ברוך בעברות. הו הו הו!